גאווה אמיתית. האם אתם יודעים את טיפ מספר 8? זוכרים לעקוב אחריי? רוצים לפתח אצל הילדים שלכם מיומנויות למידה, שיהיה לכם קל, שתוכלו לשבת איתם אחר כך ללמוד? אוקיי, אז טיפ מספר 8 הוא גאווה. גאווה אמיתית. הילד הצליח להתגבר על משהו לימודי. הילד הצליח במשהו חדש. הילד מוכן לנסות אתגר לימודי. גאווה. הכינו יחד איתו מדליה, תתלו על המקרר, תשימו בדלת, תספרו במשפחה, תדאגו שהילד יודע שאתם גאים בו. גאווה יוצרת, גאווה אמיתית כמובן, היא יוצרת אצל הילד מחויבות, רצון, חשק, כדי להמשיך הלאה. כתבו לי במה אתם גאים בילדים שלכם. איזה דבר חדש הילד שלכם התאמץ, למד, הצליח, למרות שהיה לו קשה. ואתם יכולים גם לכתוב משהו שהיה לכם קשה, בלמידה יחד איתו, שאתם גאים בכם. מחכה לקרוא את התגובות שלכם.